אני מתכבד עכשיו להזמין את סגן יושב ראש התנועה לאיכות השלטון, עורך הדין מיכאל פרטם, להקריא את ברכתו של יושב ראש הוועדה לבחירת אבירים, כבוד השופט בדימוס מישאל חשין. ערב טוב, זכות גדולה להיות מזכיר הוועדה, וזכות עוד יותר גדולה להיות מזכיר הוועדה שברשותה עומד כבוד השופט מישאל חשין. עכשיו, אלה דבריו. אבירים יקרים, ראשית לכל ומעל לכל, אני מבקש לברך אתכם עם הצטרפותכם למחנה אבירים של התנועה לאיכות השלטון. נברך אתכם ונתברך בכם. שנה לא קלה עברה עלינו, על העם היושב בציון. עינינו נשואות והחשש אל עבר ארצות שמעבר לים, ואילו בחזית הפנים עולם כמנהגו נוהג. כמנהגו נוהג ולא לטוב. הרגשה מצטברת ונאגרת בליבנו. הרגשה של מיאוס היא מיאוס מדרכיהם של מקצת מאלה המחזיקים במשוכות. וכשאני לעצמי אומר, כי לא שוכנעתי שהחברה עושה כל שנדרש לטיהור המחנה שאנו כולנו שוכנים בו. והנה באתם אתם, אבירים יקרים, ולימדתם אותנו, כל אחד מכם בדרכו הייחודית ובאפיק עיסוקיו, כי יש תקווה לאחריתך, ולוואי ותקווה זו תתגשם צמחת לב כולנו. המשיכו ללכת בדרככם הטובה, ומכם נלמד ונדע. אלף ברכות לראשיכם שלכם, השופט מישאל חשין, המשנה לנשיא בית משפט העליון לשעבר, ויושב ראש הוועדה לבחירת אבירי איכות השלטון לשנת 2013. תודה.